אנחנו רוצים בשם כל הציבור להגיד יישר כוח לגבאים של הבית כנסת שמוסרים את הנפש שהשיעור יתקיים, מקסים ומקסים עזרא ואברהם. זה יישר כוח בשם כולם. השיעור לאלוהי נשמת חנה בת אסתר. אנחנו באמצע הלימוד של הסיפור שנקרא מעשה מחיגר. וכמו שאמרנו, דיברנו על זה בעבר, שהסיפורים של רבנו למעשה זה מעין משלים ורמזים ליסודות ולעניינים מאוד עמוקים בהנהגת העולם והבריאה. ולמעשה יש בסיפורים כמעט את כל סודות התורה, רבנו הלביש בדרך מאוד מיוחדת את כל סדר ההנהגה, סודות ההנהגה, החוכמה של התורה, הכל הוא הלביש בתוך הסיפורי מעשיות. אנחנו באמצע הסיפור שנקרא מעשה מחיגר, ובשבועות הקודמים דיברנו שהחיגר זה מרמז למעשה על הנשמות של הדורות האחרונים, כמעט כולנו בבחינת החיגר, שזה נקרא החיגר בפשטות, הרי זה אדם שכמו שרבנו אומר, הוא לא יכול ללכת, הוא יכול לעמוד אבל אינו יכול ללכת. זאת אומרת שהפגם הוא ברגליים. ובאמת יש בזוהר הקדוש ובכתבי רבנו הארי ובתלמידיו יש מושג שנקרא פגם הרגלין. פגם הרגלין זה תיקון רוחני שהאדם צריך לעבור, וכמעט כל הדורות שלנו, בפרט הדור שלנו, זה פגם הרגלין. בשבועות הקודמים דיברנו שפגם הרגלין, מה הכוונה? כי זה גם זה לשון משל, מה הכוונה? מה זה פגם הרגלין? שעיקר הניסיונות, הקשיים של הדור שלנו, זה מצד אחד בתאוות העולם הזה, שזה נקרא רגלין, התאוות הגשמיות, התאווה הידועה, שהכוונה זה תאוות ניאוף, תאוות אכילה, ממון, כבוד, גאווה, אז יש לנו ניסיונות מאוד קשים עם זה, זה צד אחד. צד נוסף של פגם הרגלין, זה נקרא שהיום עולם הרגש שלנו מאוד מאוד מבולבל, אנחנו מאוד מבולבלים בעולם הרגש, לכן קשה מאוד להסתדר אחד עם השני, יש לנו למצוא את הדרך שלנו וכן הלאה, כי העולם הרגשי שלנו הוא עולם מאוד מאוד מבולבל. יש הרבה פחדים, חרדות, יש עצבויות, דיכאונות, כעסים, הקפדות, כל זה נקרא בירור של עולם הרגש. כל מה שאמרנו זה כלול בפגם הרגלין, ועשה כל הסיפור הזה רבנו מלמד אותנו כיצד אנחנו צריכים ללכת בדרך של תיקון הרגלין. כי זה כלל גדול, ברגע שאדם הוא לא מתוקן ברגלין, ואנחנו לא מתוקנים ברגלין, אנחנו צריכים מישהו שיעזור לנו למצוא את הדרך הנכונה, כי האדם מאוד מאוד מבולבל, כשעולם הרגש שלנו מבולבל, אז מיד השכל שלנו מבולבל, אז אנחנו כבר לא, קשה לנו מאוד למצוא את הדרך הנכונה. לכן רבנו אומר שהחיגר בשעה שיוצא לדרך, זה הדרך, גם דיברנו על זה, שהדרך זה הכוונה, הוא הולך לחפש את התיקון הפרטי שלו, אז הבנו אומר הדבר הראשון שהוא עושה, החיגר זה הוא סוחר לו נאמן. ושבוע שעבר דיברנו, מה זה הנאמן? הנאמן, הקדוש ברוך הוא אומר למשה רבנו, על משה רבנו, ומשה עבדי נאמן בכל ביתי. הצדיק נקרא נאמן. הצדיק הוא נקרא נאמן לקדוש ברוך הוא. צריך להבין, מדוע הצדיק נקרא נאמן? מה הסיבה שהקדוש ברוך הוא קורא למשה, שהוא העניין של הצדיק האמיתי, למה הוא קורא לו נאמן? יש לזה שני פירושים לעניין של נאמן. פירוש אחד לעניין של נאמן יש, נאמן זה על שם אמונה, שהוא שלם באמונתו. זה דבר אחד. פירוש שני, שהוא קשור עם הפירוש הראשון, הוא קשור עם הפירוש הראשון, אבל זה טיפה הסתכלות אחרת, שהקדוש ברוך הוא מעיד על משה, שבכל המצבים שבו הוא יהיה נאמן לקדוש ברוך הוא. מה זאת אומרת? מדוע שהוא לא יהיה נאמן בכל המצבים? מכיוון שכגודל הניסיון על האדם, כך האדם מתגלה אם הוא באמת מחובר עם הקדוש ברוך הוא לא. כי יש רמת ניסיונות מסוימים, שאם יהיה לנו את הרמה הזאת, אז אנחנו נשארים באמונה, נשארים עם התורה, נשארים עם המצוות. אבל צריך לדעת, שלפעמים הקדוש ברוך הוא למעלה בשמיים יש וסת, כזה כפתור, שמגבירים את העוצמה,
לפעמים מגבירים קצת את העוצמה של הניסיונות. פתאום, כשמגבירים את העוצמה של הניסיונות, פתאום האדם רואה שהוא במקום אחר לגמרי, עד כדי כך שהוא יכול אפילו לבוא, להתחיל לריב עם הקדוש ברוך הוא, להתנגד לו. אמרנו פעם, משל ודוגמה לדבר, קצת לקרב את זה לדעתנו. היה איזה יהודי שהוא שמע, שעיקר התשובה, ישמע בזיונו, אדום וישתוק, לקבל כל דבר באהבה, ואין עוד מלבדו, כל מה שנעשה בעולם זה רק הקדוש ברוך הוא עושה. וברוך השם הוא כבר 3-4 חודשים מתחזק בדרך הזאת, כל יום מתבודד, שומע שיעורים, מתחזק, אז בשמיים אמרו, בוא נראה איך הוא עומד בניסיונות. אז עשו לו ניסיון, הניסיון היה שהוא איבד 10 שקל. איך שהוא איבד את ה10 שקל, מיד הוא שם לב שאיבד את ה10 שקל, הוא אמר, אין עוד מלבדו, כל מה שהשם עושה הכל לטובה. קיבל את זה באהבה, ברוך השם הוא מתחזק. ראו שברוך השם הוא הולך בדרך נכונה אמיתית, אמרו בוא, טוב, נתן לו עוד 2-3 שבועות להתחזק, נעשה לו עוד ניסיון. הניסיון השני כבר היה שהוא איבד, אחרי חודש שהוא איבד 100 שקל. כשהוא איבד 100 שקל, לקח לו כבר כמה שניות לחשוב אם הכל לטובה או לא לטובה, אבל אחרי חצי דקה הוא אמר, 100 שקל הכל לטובה. אין עוד מלבדו, הכל לטובה. ראו שמדובר פה, ברוך השם, ביהודי שהולך בדרך הצדיקים הגדולים, אמרו, טוב, ניתן לו עוד להתחזק, הוא יתחזק עוד חודש. אחרי חודש, קרה מקרה, ומישהו גנב ממנו 500,000 שקל. התגובה שלו הייתה, שקודם כל, אני אזכה את היהודי הזה בתיקון הכללי שלו, כי יש לי אנשים שיכולים לעשות לו את זה, אחרי שאני אחזיר את הכסף, ואני אזכה אותו בתיקון הכללי שלו, אז אני אגיד שהכל לטובה. אבל כרגע זה עוד לא הכל לטובה. עכשיו, זה משל. מה זה הנמשל? הנמשל זה שאנחנו לא, אנחנו באמת לא יודעים איפה אנחנו אוחזים כשיגבירו לנו את הניסיונות. לכן אנחנו בבוקר מבקשים, אל תביא לנו לידי ניסיון. למה? כדי שלא נבוא לידי ביזיון. כי פתאום האדם יכול לראות שהוא יכול להיות המחזק הכי גדול, והוא בעצמו מתחזק, אבל אם מגבירים את הניסיונות, אנחנו כבר לא יודעים, איפה נחזיק, מעמד. אנחנו לא יודעים איך נתנהג ואיך נגיב. כי כשהניסיונות מתגברים, כל המציאות של האדם משתנה. לכן, הקדוש ברוך הוא אומר על משה רבנו, הוא משה עבדי נאמן בכל ביתי. מה הכוונה? אומר, הקדוש ברוך הוא מעיד על משה רבנו. אני ניסיתי אותו בכאלה ניסיונות. ואני יודע שהוא לא עוזב אותי בשום ניסיון, בשום מציאות, בשום מצב. אז זה נקרא הנאמן, הנאמן נקרא הצדיק. והצדיק, כדי שאדם יזכה להיות צדיק, צריך לדעת. יש לי ידיד טוב, שאומר לי תמיד, אני כל יום מתפלל לקדוש ברוך הוא, אל תעשה אותי צדיק. אז שאלתי אותו, למה? אתה לא רוצה להיות צדיק? הוא אומר, לא, אני רוצה להיות צדיק, אני לא מוכן לקבל את הניסיונות של הצדיקים. כדי לזכות לבחינה הזאת של להיות נאמן, אתה צריך לדעת, צריך לעבור הרבה הרבה מאוד התמודדויות, הרבה ניסיונות, הרבה מאוד קשיים. זה לא קונים את זה, זה לא שולחים וקונים את זה באיזשהו יום, יומיים מתחזקים, ואז כבר אדם מקבל את הבחינה של נאמן. לא, זה עבודה שהקדוש ברוך הוא מנסה את האדם בניסיונות מאוד מאוד גדולים, עד שהוא זוכה להיות בבחינת הנאמן בכל ביתי, שהקדוש ברוך הוא יכול להעיד עליו את זה. ובאמת, הנשמות של הצדיקים, הם עומדים בניסיונות, עוברים ניסיונות מאוד קשים. רבי נתן אומר בליקוטי הלכות, שלא נחשוב לרגע, לרגע אחד, שלא נחשוב שהאדם נולד, אז יום אחד הוא התחזק, אולי הוא נסע לרבנו, נסע לאומן, קרא כמה פעמים התבודד, ולמד כמה דפי גמרא, והוא כבר נקרא צדיק. אומר רבי נתן בליקוטי הלכות, זה נקרא מלאך, זה לא נקרא צדיק. מלאך אין לו את העבודה הזאת. אלא כל צדיק צריך לעבור אין סוף ניסיונות וקשיים והתמודדויות, ובלי שיעור, בלי שיעור כמה הוא צריך לעבור, ועד שהוא מגיע הרבה פעמים למצב שהוא כחוט השערה מליפול לשול תחתיות ממש. ככה הקדוש ברוך הוא מנהיג, ככה הקדוש ברוך הוא מנהיג את הצדיקים. אבל, ובכל זאת הוא עומד בכל זה, אז הוא זוכה להיות בחינת הצדיק. דוגמה לדבר, אנחנו יכולים לראות בפרשת השבוע, מה הפרשה שקראנו, וגם הפרשה הקרובה, והפרשת וישב, פרשת מקץ, כל הסיפור זה הסיפור של יוסף. יוסף נקרא יוסף הצדיק. כל הצדיקים נקראים על שמו של יוסף. הוא שורש כל הצדיקים. בפרט באיזה נקודה הוא נקרא הצדיק? בנקודת היסוד,
שיוסף זכה להיות צדיק יסוד עולם. כל תיקון הברית בעולם, בכל הדורות, זה הכל בכוח יוסף הצדיק. יוסף, כתוב במדרש רבה, שיר השירים, כתוב דבר פלא. עם ישראל, כשעם ישראל הגיע למצרים, מהר מאוד, כמו שכתוב, נראה את זה בפרשת שמות, ובני ישראל פרו וישרצו בימוד מאוד, מהר מאוד, עם ישראל נהיה לעם. ממשפחה גדולה, עם ישראל נהיה לעם. שישה, אישה יולדת בקרס אחד, שישה ילדים. נהינו לעם. במשך, אומר מדרש רבה, במשך 250 שנה, 250 שנה, שזה כולל כל ה-210 שנים של גלות מצרים, ועוד 40 שנה שהיו במדבר, היו ניסיונות לאין שיעור לעם ישראל. אומר המדרש רבה, ואפילו אדם אחד לא קלקל, בנקודה של הברית, בנקודה של הקדושה. אפילו אחד, בעם שלם, 250 שנה, שאף אחד לא ייפול עם איזה גויה או איזה פגם, זה לא דבר טבעי. אומר המדרש, מכוח מה היה סייעתא דשמיא, שעם ישראל 250 שנה, אף אחד לא פגם. אומר מדרש רבה, הכל זה בכוח יוסף הצדיק. הוא עבר כאלה ניסיונות, הוא נתן לעם ישראל ל-250 שנה כוח לעמוד בכל הניסיונות. לכן לא היה כישלון אפילו אחד. מתי פעם הראשונה שקרה בעם ישראל כישלון, שיהודי נכשל עם גויה, מתי זה היה? בצד בלעם, שהיה בשנה 40 שעם ישראל יצא ממצרים, וכל הבנות מדיין, בנות מואב, כל ההצעה של בלעם נתן לבלק, הוא אמר לו, תכשיל את בני ישראל בבנות מדיין, בנות מואב, והקדוש ברוך הוא, האלוקים שלהם שונא זימה, ואז הוא יעניש אותם. עד אז, לא נכשל יהודי אחד. כל זה היה בזכות יוסף הצדיק. ככה כתוב במדרש רבה. איך יוסף, מה היה צריך יוסף לעבור כדי להגיע לבחינה הזאת? כתוב, חז"ל אומרים, זה כתוב בכמה מקומות, בזוהר, במדרש, בגמרא במסכת סוטה, בכמה מקומות זה כתוב, הסיפור של יוסף הצדיק, שנה שלמה, יוסף נמכר להיות עבד במצרים, הוא היה בן 17, אנחנו יודעים, זה הגיל הכי קשה שיש, מגיל 17, פעם זה היה עד גיל 30, היום זה התארך עד גיל 60, 70 אפילו, יש ניסיונות, פעם זה היה יותר קצר, היום כבר העריכו את הניסיונות, לא נותנים לאדם שקט עד גיל 70, שאפילו יותר לפעמים. אז יוסף היה בגיל שזה הגיל הכי קשה לניסיונות, הוא נמכר להיות עבד, הוא לבד, במצרים, וכמו שאנחנו יודעים, הפרשה מספרת לנו, אשת פוטיפר מנסה לפתות אותו. רבנו אומר, לא היה אדם שמעולם עמד בניסיונות כאלה של פיתוי כמו יוסף הצדיק. זה לא שעכשיו היא הייתה, אמרה לו, ניסתה לפתות אותו בדיבורים. כתוב, חז"ל אומרים, את כל הכישופים שבעולם, את כל העבודות הזרות, כל התומעות שבעולם, היא ניסתה להכשיל את יוסף. במשך שנה, יוסף שומר את עצמו, במשך שנה, בשלמות ובמסירות נפש שאין כדוגמתה. חז"ל אומרים, כל הכוח של עם ישראל, כל הדורות זה בא מיוסף. הכל מה שיהודי יכול לעמוד בניסיונות, זה הכל זה בא מיוסף הצדיק. לכן שיש נסיעות ליוסף, צריך לנסוע ליוסף. להגיד לו, יוסף, תתעבר בי, תעזור לי לעמוד בכל הניסיונות שיש בדורות האלה. אז כוח, יוסף, נותן את הכוח. אבל הפלא הוא שכתוב במדרש, יש מדרש שנקרא מדרש אבקיר. זה מדרש חז"ל, ושם כתוב סיפור פלאי במדרש אבקיר. ביום האחרון של השנה, לפני שזרקו את יוסף לבית האסורים, כתוב, ויבוא יוסף ביתה. מה זה, שואלים, חז"ל, מה זה ויבוא יוסף ביתה? שבאותו יום היה יום חגיגה למצרים, כולם הלכו לנילוס, היה להם איזה קרקס, תיאטרון שם, לתותנים, כולם הלכו לשם. אשת פוטיפר ידעה שיוסף לא הולך לשם, ידעה שהוא לא מעניין אותו כאלה דברים, היא אמרה לבעלה ולכל בני ביתה, אני חולה, אני לא יכולה ללכת, נשארה בבית. כשיוסף בא הביתה, פתאום הוא רואה אותה שמה בבית. אומר המדרש, יוסף בא לעשות עם אשת פוטיפר את העבירה. יוסף בא לעשות איתה את העבירה. בשעה שכבר התחיל עניין העבירה, פתאום, זה מדרש רבה, פתאום הוא ראה את דמות דיוקנו של יעקב אבינו. יעקב אבינו, פתאום הוא ראה אותו על החלון.
ראה את יעקב, הוא נבהל. יעקב, זה עצר אותו. אחר כך אומר המדרש, שהוא לא הספיק יעקב, גם הוא ראה את רחל. גם אמא שלו באה לשם. אז כשהוא ראה גם את יעקב וגם את רחל, כתוב במדרש שהוא ברח החוצה. הוא ברח. על זה, אחד ממפרשי המדרש, שהחיבור שלו נקרא יפה תואר, הוא שואל שאלה. הוא אומר, איזה יהודי יראה את יעקב את אבינו ואת רחל אמנו ויעשה עבירה? ומאוד קשה לו העניין הזה. מדוע ביום הזה יוסף קיבל את כל מדרגת הצדיק יסוד עולם ביום הזה, בניסיון של היום האחרון? אומר, היפה תואר, הוא שואל, מה הגדולה והקדושה של יוסף דווקא ביום הזה? מה מיוחד בו? אומר היפה תואר, אומר, ועוד יותר קשה לי מה שכתוב במדרש אבקיר, ששם יש תוספת לסיפור הזה, שמספר שם מדרש אבקיר, שבשעה שיוסף ברח החוצה, היה כבר בחוץ, הוא כבר ברח, הוא כבר מחוץ לבית, התגבר עליו יצרו וחזר בחזרה לעשות איתה את העבירה. כל כך היה לו ניסיונות קשים באותו יום. בשעה שהוא הגיע לפתח של הבית, כתוב במדרש אבקיר, והגיע לפתח של הבית, הקדוש ברוך הוא התגלה אליו ואמר לו, יוסף, אם אתה נכנס לעשות את העבירה, אני לוקח אבן ומחריב את העולם. ואז יוסף ברח. והינס החוצה, זה אחרי שהוא שמע שהקדוש ברוך הוא אמר לו, אם אתה עושה עבירה, אני מחריב את העולם. זה אומר היפה תואר, איזה יהודי ילך לעשות עבירה אם אומרים לו שמחריבים את העולם? יש יצרה בעולם, אבל להחריב את העולם עד כדי כך, זה לא משתלם. זה כבר, כל אחד מבין שלא משתלם. שואל היפה תואר, אם כך, כל השנה באמת יוסף, כל הכבוד לו, צדיק גדול מאוד. אבל, שואל היפה תואר, הזוהר הקדוש אומר שביום הזה הוא קיבל את כל מדרגת הצדיק יסוד עולם. אבל ביום הזה, דווקא ביום הזה, מגיע לו להיות צדיק, אבל על כל השנה, לא על היום הזה. ביום הזה הוא לא צדיק. הקדוש ברוך הוא הציל אותו מהעבירה. זה לא בא בזכותו. הקדוש ברוך הוא שמר עליו את העבירה. אז זה שואל, זה קושייה ששואל היפה תואר, ועוד אחד מהמפרשים של המדרש. באמת זה קושייה גדולה מאוד. לפני יותר מ-20 שנה, שמעתי מהאדמו"ר מפוריסוב, הוא סיפר לי שהוא הלך ושאל את הקושייה הזאת, הוא אמר, שאלתי חכמים, תלמידי חכמים, רבנים חשובים, שיסבירו לי תירוץ, איך דווקא ביום הזה יוסף נקרא צדיק יסוד עולם. על הניסיונות האלה של היום האחרון, כל השבח של יוסף הצדיק. הוא אמר, שאלתי הרבה תלמידי חכמים ורבנים, ולא ידעו להגיד לי את התשובה הזאת. אבל האדמו"ר מפוריסוב כן ידע את התשובה. והוא אמר לי את התשובה, ואמרתי, רק כך במשך שנים, עד היום, אני אמרתי שאני חושב שזו התשובה האמיתית, מה שהאדמו"ר מפוריסוב אמר. הוא אמר דבר נפלא מאוד. הוא אמר שיוסף באמת כל השנה עד היום הזה יוסף עשה את המסירות נפש הכי גדולה בעולם שאפשר לעשות כדי לעמוד בניסיונות האלה. אף אחד לא עשה כזאת מסירות נפש. שנה שלמה הוא עשה את המסירות נפש. ובזכות השנה הזאת הוא באמת נקרא צדיק גדול, אבל עדיין לא צדיק יסוד עולם. מדוע? מה חסר לא להיות צדיק יסוד עולם? אמר לי אדמו"ר מפוריסוב, אדם שבמשך שנה שלמה מצליח, יש לו ניסיונות והוא מצליח בהם, לא ימלט, לא יכול להיות בשום פנים ואופן מצב שבעולם, שאפילו שזה יוסף הצדיק והוא אדם קדוש, אין ספק, אבל איזה נקודה פנימית של גאווה, קצת, בדקה, נקודה דקה מאוד של גאווה, שאחרי הכל, שנה שלמה אני עומד בניסיונות האלה, ברוך השם, אז באיזשהו מקום מאוד מאוד דק בתוך הלב, יוסף אמר לעצמו, ברוך השם שאני כזה צדיק שאני עומד בניסיונות האלה. הקדוש ברוך הוא רצה ללמד את יוסף עוד שלב בניסיונות. והיום האחרון בא ללמד את יוסף, יוסף, אתה שנה עמדת בניסיונות, אם אני לא הייתי עוזר לך לעמוד בניסיונות האלה, בוא אני אראה לך שאתה כמה פעמים תחזור לעשות איתה את העבירה. עד שאני בעצמי לא אתן לך לעשות את העבירה. ואז ביום הזה יוסף, בא לתקן בחינה אחרת, חדשה. מה הוא בא לתקן? הוא בא לתקן את הנקודה הדקה של הגאווה, שיש אפילו אצל צדיק כזה גדול כמו יוסף, לא ימלט שיהיה לו בליבו, אחרי שנה שהוא עומד בכאלה ניסיונות, לא ימלט שיהיה לו בלב, כוחי ועוצם ידי עשו לי את החיל הזה. ביום האחרון, הקדוש ברוך הוא אמר לו, יוסף, לא הכוח שלך ולא עוצם ידך, נתנו לך את החיל הזה, כי אם אני לא הייתי עוזר לך כל השנה, בהסתרה ובהעלמה, אם לא הייתי עוזר לך, אתה לא היית עומד בניסיונות אפילו יום אחד. ואז יוסף, למעשה ביום הזה, הוא תיקן תיקון חדש. מה התיקון שהוא תיקן ביום האחרון?
את כל הנקודות של הגאווה, הנסתרות שהיו בתוכו, על זה שהוא יכול לעמוד בניסיונות, ביום הזה הוא תיקן. אמר לי אדמו"ר מפוריסוב, עכשיו יוסף יכול לעלות ולהיות צדיק יסוד עולם. כי צדיק יסוד עולם, זה נקרא צדיק שכלול במדרגת, ככה זה כתוב בקבלה, שהוא נקרא צדיק במדרגת עולם האצילות. בעולם האצילות, אי אפשר שהנשמה תעלה למדרגת האצילות, אם יש לה אפילו מיליונית שבמיליונית של איזה רגע של גאווה. הצדיקים שהם במדרגת עולם האצילות, הם חייבים להכיר בשלמות, שאם הקדוש ברוך הוא לא עוזר להם, הם לא יכולים לעמוד בשום ניסיון. ביום הזה יוסף תיקן את כל זה. אז אחרת, כל העבודה הזאת של יוסף, שגם כל השנה וגם היום האחרון, הוא נקרא צדיק יסוד עולם, הוא נותן את הכוח בכל עם ישראל. כל צדיק לפי עבודתו נותן את הכוח בעם ישראל, נותן את הכוח בעם ישראל. רבנו מספר שבצעירותו, בצעירותו הוא כבר עבד על הנקודה הזאת. רבנו היה מאוד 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 קדוש, בנקודה הזאת הוא היה מאוד מאוד קדוש רבנו, הוא גדל בבית, רבנו מי שלא יודע, אז רבנו נולד בחדר של הבעל שם טוב, במז'יבוש. כאימא של רבנו קיבלה את הבית של הבעל שם טוב במתנה, היא הייתה הנכדה של הבעל שם טוב, אז היא קיבלה בירושה את הבית של הבעל שם טוב, רבנו נולד בחדר של הבעל שם טוב, איפה שהבעל שם טוב היה לומד תורה, עושה ייחודים, תיקונים לכל נשמות ישראל, שם רבנו נולד. אז הוא נולד בקדושה גדולה מאוד, עוד הוא עבד על עצמו מאוד מאוד בנקודה הזאת, עד שרבנו מעיד שבגיל צעיר, בגיל צעיר כבר לא היה לו שום תאווה מהתאוות של העולם הזה. הוא היה נקי לגמרי. אומר רבי נתן, אבל לא זה מה שבא רבנו להעיר בעולם. זה בחינה אחת, אבל זה רק התחלת הדרך. רבנו, שהוא הבחינה של הנאמן לדורות שלנו, הוא בא להעיר לנו נקודה אחרת. להעיר לנו את הנקודה שאין שום יוש בעולם כלל. שאפילו אם יעבור עליי מה שיעבור עליי, עדיין אני יכול להתחבר בכל מקום, בכל מצב עם הקדוש ברוך הוא. לכן, זה מה שהחיגר, התחבר עם הנאמן, זה מה שאנחנו מתחברים עם הצדיקים. מהצדיקים אנחנו מקבלים את הכוח, מקבלים את הכוח לפי עבודתם. כל צדיק יש לי בנשמה שלו, איזה בחינה שהוא עסק, באיזה כל ימי חייו, ואותה בחינה שהוא עסק, את זה הוא מאיר לנו. רבנו מאיר לנו את הנקודה הזאת, לא להתייאש מהרחמים של הקדוש ברוך הוא בשום מצב. לכן הרבה פעמים רואים, שככל שאדם מתקרב לצדיק, אז הוא עובר הרבה הרבה טלטלות. אבל לכאורה, שמעתי את זה מהרברלנד שליטה לפני שנים, שהוא אמר, שאם היו מעבירים את הניסיונות שמעבירים את התלמידים של רבנו, את החסידים של רבנו, אם היו מעבירים מישהו אחר, לא יכולים להחזיק מעמד. כי ברגע שאדם מתקרב, מתקשר עם הצדיק, אז אנחנו מקבלים מרבנו את הבחינה הזאת, לא משנה מה יהיה, לא משנה מה יעבור עלינו. מצד ההשתדלות, אנחנו משתדלים ורוצים, עשה טוב, סור מרע ועשה טוב. היהודי רוצה להיות במקום טוב, אבל מי יודע מה עובר על האדם, איזה טלטלות, אז מהכוח של הצדיק מקבלים את הנקודה הזאת, לא לעזוב את האמונה, לא לעזוב את הדרך של הרצונות, ההשתדלות להתקרב לקדוש ברוך הוא בשום מצב. ובאמת זה חידוש גדול מאוד, כי אנחנו רואים, אדם רק מגיע לרבנו, מתחיל לעבור עליו לפעמים, זה יכול להיות שזה לא בשנה הראשונה, אחר כך זה בא, לא משנה. כל אחד מה שעובר עליו, עובר כאלה טלטלות, שאנחנו לא יודעים, רק לעתיד לבוא, משיח יספר לנו, איזה ניסים בכלל שנשארנו יהודים, עם כל הניסיונות, עם כל הטלטלות שעובר על כל אחד. אבל רבנו כל הזמן מזכיר לאדם, תזכור שבאמת אין שום יוש בעולם כלל. נפלת, נכשלת, ירדת לאין סוף ירידות, מהמקום שבו אתה נמצא, אתה יכול להתחבר בחזרה ברגע אחד. אז זה הבחינה שהחיגר התחבר עם הנאמן, והוא נוסע איתו ביחד לעשות מסחר. מסחר, גם על זה דיברנו בשבוע שעבר, שהעניין של המסחר זה המסע ומתן, זה נקרא תיקון הניצוצות של האדם. כי כל אדם, כתוב את זה הרבה הרבה מאוד בספרים הקדושים, שכל עבודתנו בעולם הזה זה נקרא לעלות ולתקן ניצוצות קדושה. מה זה נקרא ניצוצות קדושה? יש כוחות רוחניים, כוחות נפשיים, לכל אחד מאיתנו שמפוזרים בעולם. כשאנחנו מגיעים למקום שבו יש ניצוץ קדושה, זאת אומרת כוח רוחני, אם אנחנו זוכים לתקן אותו, אנחנו מעלים אותו. ואז בשעה שאנחנו מעלים אותו, באותו זמן אנחנו משלימים את הנפש שלנו. אז אנחנו מקבלים תוספת של רוחניות. לפעמים זה בצורה של חוכמה, שאדם מקבל יותר חוכמה.
לפעמים אדם מקבל כוחות חדשים בלב, או עוצמות מסוימות, אז זה נקרא בירור הניצוצות. כל מה שעובר עלינו, וככה המקובלים כותבים את זה הרבה מאוד, שכל מה שעובר על האדם, מהרגע שהוא נולד, עד הרגע שהוא עוזב את העולם הזה, זה הכל לאסוף את הניצוצות הקדושה שלו. והכתוב, רבנו הרי קדוש אומר, שכל מעשה, כל מה שעובר על האדם בעולם הזה, זה הכל לפי בירור הניצוצות שהוא צריך לעבור. זה לא משהו טבעי בעולם הזה. לפעמים הם מנתחים, למה אדם מתנהג ככה, למה אדם רוצה לגור במקום כזה, כל מיני ניתוחים פסיכולוגיים, כל מיני הבנות, אבל באמת לעמיתה, צריך לדעת שיש בזה השגחה פרטית, איפה באותו בית שאדם נולד, ברחוב, בשכונה, בחברה, סוג המשפחה, מה שהוא עבר בילדות שלו, אחר כך שהוא התבגר, הכל זה הולך לפי הבירור של המקומות שהוא צריך לברר בעולם. לפעמים יש איזה כוח רוחני, זה נקרא איזה ניצוץ קדושה, שאדם נמצא, שנמצא לאדם, עכשיו הוא נמצא, הניצוץ הזה נמצא עכשיו באוסטרליה. אז עכשיו אדם, מי יכול לדעת איפה נמצאים הניצוצות שנמצאים באוסטרליה? אדם לא יכול לדעת את זה. אדם לא יכול לדעת את זה. אז מה, אז משמיים מסובבים סיבות, פתאום יגידו לאדם, תשמע, יש איזה עסק טוב, כדאי לך, או פתאום איזה דודה שלו, תשלח לו איזה מכתב שהיא צריכה לראות אותו, פתאום הוא ימצא את עצמו באוסטרליה. אומר הבעל שם טוב, הבן נוערי, הבעל שם טוב, אומר, למה הוא נסע לאוסטרליה? יש לו ניצוץ לברר באוסטרליה. הוא בא לשם, יכול להיות שהוא היה שם יומיים שלושה, עשה שם איזה עסק, ביומיים שלושה, כמה פעמים הוא שתה, שהכל נהיה בדברו, הוא בירר את הניצוץ הזה. כל הנסיעה של האדם לשם, זה היה רק בשביל הדבר הזה. זה כל מה שעובר, כל מה שעובר על האדם, כל מה שעובר על האדם, זה רק לעניין הזה, וזה נקרא המסחר. זה סוד המסחר, המסע ומתן, שרבנו מתכוון שהחיגר נסע לעשות מסע ומתן, זה הכל כדי לברר את הנקודה הזאת, לברר את העניין שאנחנו צריכים בעולם הזה להשלים את כוחות הנפש, את הכוחות הרוחניים שלנו. ואז הם יוצאים לדרך. והם יוצאים לדרך, וביום, כל עוד היה יום, אז הם נסו עם הסוס והמרכבה, הם נסו. וכשהגיע הלילה, הם הגיעו למלון, אכסניה. זה נקרא קריצ'מה. ואמר להם, אמר הנאמן לחיגר, בוא נלון פה בלילה, בוא נשען פה בלילה. ולא רצה, והחיגר לא רצה ללון שם בלילה, הוא רצה כבר להגיע מהר לעיר המסחר, ולא רצה, והפציר בו, הנאמן הפציר בו, ביקש ממנו, אמר לו, ננול פה בלילה, והוא ייקש אותם, הכוונה הוא התעקש כנגדם, ולא הסכים בשום פנים ואופן, הנאמן והבעל הגלה אמרו שצריך לישון, הוא לא הסכים בשום פנים ואופן, והם טעו ביער ונפלו עליהם גזלנים. שרבנו מספר שביער יש גזלנים, שכל מי שנוסע בלילות, כך כמו שזה היה בעבר, היו שודדים, גנבים ביערות, היו מתנפלים על כרכרות, וכך קרה גם להם. והבעל העגלה והנאמן שהיו יכולים לברוח ברחו, והוא נשאר על העגלה, ובאו ולקחו את התיבה של המעות. שאלו אותו הגזלנים, את החיגר, למה אתה יושב? הוא אמר, אני לא יכול ללכת, אני לא יכול ללכת, אז אני נשארתי יושב. לקחו ממנו את הכל, לקחו מהחיגר את הכל, והסתלקו משם והשאירו אותו לבד. ועכשיו הוא נשאר לבד ביער. עכשיו קצת נתבונן, מה רבנו מלמד אותנו בכל העניין הזה, בכל הנקודה הזאת, מה רבנו מלמד אותנו בזה? רבנו אומר, היה יום, וביום הם התקדמו ליעד שלהם. כוונה התקדמו לעיר שהם צריכים להגיע אליה. שמה לעשות את המסע ומתן. כשהגיע הלילה, הנאמן אמר שעכשיו צריכים פה לנול פה, נשען פה בלילה, ומחר בבוקר נמשיך את הדרך. והוא לא הסכים. העומק של הדברים, רבנו מרמז פה נקודה מאוד עמוקה. יש יום ויש לילה ברוחניות. היום זה נקרא גדלות המוחין. זה הזמנים של האדם הולך טוב, בכל דבר שהוא יעשה, שמכיוון שאצל כל אדם יש בחינה כזאת, שיש לו ימים, זמנים, מצבים, שכל מה שהוא יעשה, בין ברוחניות, בין בגשמיות, הוא יצליח. מדוע? מכיוון שמאיר לו עכשיו אור גדול. זה ככה הקדוש ברוך הוא מנהיג, שעכשיו מאיר לאדם אור, זה נקרא אור יום, זה נקרא אור של גדלות המוחין. אדם, כל מה שאדם ילמד ביום הזה, הוא יבין. אדם יבוא להתפלל, הוא ירגיש, יש לו התעוררות בלב. וגם אם הוא ירצה לעסוק בדברים שקשורים
לעבודות בעולם הזה, גם כן הוא יצליח. מדוע? כי יש לו גדלות של המוחין. זאת אומרת, יש לו אור פנימי, שכל מה שהוא יעשה זה ילך לו טוב. אבל סדר ההנהגה שהקדוש ברוך הוא מנהיג בעולם, והיא ערב והיא בוקר. נכון, יש יום, יש גדלות מוחין, אבל יש לילה ויש קטנות, יש צמצום. פתאום האדם נופל לצמצום. צריך לדעת מה שאנחנו פתאום נופלים לב, הרגשות של קטנות וצמצום, וכל ההבנה, פתאום כל האור שלנו מסתלק מאיתנו, זה לא בגלל שעשינו משהו לא בסדר, אלא זה בא בגלל שככה סדר הנהגה. זה איך כל אדם חייב לעבור בימי חייו, כל פעם, והי ערב והי בוקר. יש זמנים שזה יום גדלות, יש זמנים שזה קטנות. זה שניהם צורך תיקון העולם. גם הזמן הזה וגם הזמן הזה. שניהם צריכים לתיקון העולם. ורבנו אומר פה נקודה מאוד עמוקה, שכל מי שמתקרב לתורה, לתשובה, לצדיק, צריך לדעת את הכלל הזה. ביום, כשהיה יום, הם נסו, הם התקדמו לכיוון היעד שלהם. אבל כשהגיע לילה, הנאמן שהוא הצדיק, אז אומר, הנאמן אומר לחיגר, עכשיו צריך ללון. אבל הרבנו מרמז פה נקודה עמוקה. כשמגיע זמנים של קטנות, האדם צריך לדעת שעכשיו הסדר עבודה שלו צריך להשתנות. אתה לא יכול להחזיק באותו בחינה כמו שהיית ביום. נניח, לדוגמה, יש זמנים שאדם ברוך השם כל בוקר קם, מתפלל בנץ, שעה וחצי, תפילין רבנו תם, אחר כך לומד, והכל זה מתוך אור גדול. ברוך השם, זה דבר גדול מאוד. אבל כשיבוא זמן הקטנות, אתה לא תוכל לעשות את זה. הלוואי שתתפלל בזמן, הלוואי שנזכה להתפלל בזמן בזמני הקטנות. זה גם כן סייעתא דשמיא גדולה מאוד. ואז אדם יראה, כי אני כבר 3 חודשים, כל יום לומד דף גמרא, רש"י, תוספות, מבין פה את הכל, פתאום אני קם בבוקר, אני לא מבין את הדף גמרא, אני לא מבין בכלל מה כתוב בגמרא, פתאום הארמית מאוד קשה לי, כל הלשונות, אני לא מבין את האב האמינה בגמרא. אומר רבנו, כשמגיע הזמנים האלה, אם האדם לא יודע שיש כזה מציאות, הוא יכול להגיע למצב שהוא דוחק את השעה. הוא רוצה להחזיק בעבודות של היום גם בתוך הלילה. הוא לא מוכן לוותר. אני רק הולך בעבודות, ואם לא, אז מחכה לי הגיהנום. ואם בן אדם לפעמים חושב, אם חודש ימים הוא מתפלל בנץ, נדמה לו שאם הוא מתפלל קצת יותר מאוחר, הוא כבר לא נקרא יהודי. כשמתחיל הירידה, אני נראה לאדם שכבר דוחים אותו, ואז הוא יכול להתעקש יתר על המידה. זה טוב שאדם ירצה תמיד לעשות הכי טוב, זה טוב, זה נקודה טובה. אבל בד בבד, האדם צריך גם לדעת, לפעמים צריך למתן את הדרך של התורה, של התפילה, של ההתחזקות בעבודת השם. כי לא כל הימים שווים, לא כל הזמנים הם שווים. לפעמים יש לך סייעתא דשמיא, פותחים לך, אדרבה, זה נפלא, זה דבר גדול מאוד, לנצל את הימים האלה הכי טוב. אבל תדע לך, שיבואו זמנים של קטנות, יבואו זמנים של צמצום, תקבל, תבין שיש לפעמים שצריך לעבוד את הקדוש ברוך הוא מתוך מציאות כזאת. אז נניח, יכול להיות שכל יום, עד הרגע הזה, כל יום למדת דף גמרא בעיון, התפללת בנץ, עכשיו אתה לא יכול להתפלל בנץ, יותר קשה לך, וקשה לך אולי ללמוד דף גמרא, אולי תלמד הלכה, אבל יש כאלה שלפעמים מגיעים לכזה צמצום. אני אומר להם, אז תקראו סיפורי צדיקים, אין להם כבר מוכין לשום דבר. היסוד הוא לדעת שלא כל הזמנים שווים. יש זמנים שברור השם הולך לנו טוב, אבל יש זמנים של קטנות. לפעמים יש איזו תקופה שהקדוש ברוך הוא פותח לאדם, אז הרבנו אומר בלקוטי מוהר"ן, אחרי שבוע שהולך טוב לאדם, הוא שוכח בכלל שיש יצרה בעולם. הוא זוכר את זה כאיזה סיפור היסטורי שהיה אצלו. פעם היה לי, בהיסטוריה שלי, פעם היה יצרה. הוא בטוח זהו, אני כבר התפטרתי מהיצרה. הבעיה שאחרי שבוע, שחוזר קצת הקטנות, חוזר היצר הרע, אז פתאום הוא נשבר לרסיסים. הוא אומר, מה קרה? יש פה איזה קלקול בסדר העולם. אולי עשיתי איזה עבירה, אולי לא יודע, אין לי זכות אבות. לא, יש לך זכות אבות ואין שום קלקול. ככה זה סדר העולם. ככה זה התיקון. יש ימים שברור השם, הכל הולך טוב, אבל תזכור. זה לא, הקדוש ברוך הוא מעמיד אותנו כל פעם בניסיונות, אז חוזר הלילה. רבנו אומר, החיגר הוא מתעקש, הנאמן אמר לו ללון. רבנו אומר, תזכור שמעט זה גם כן טוב, זה דיבור של רבנו. לפעמים
המעט שאתה עושה, זה מה שאתה יכול לעשות עכשיו. לא רוצים ממך יותר מהמעט הזה. אתה נשאר יהודי גם אם אתה עובד את הקדוש ברוך הוא במעט. כי זה המציאות שלך כרגע. אבל טבע האדם, זה מה שרבנו מלמד אותנו. טבע האדם זה לא להסכים שיש כזאת מציאות. הוא רוצה להתעלם מזה. אין לילה, אין קטנות, אני רוצה להמשיך בדרך כמו שהייתי עד עכשיו. אומר רבנו, התנפלו עליהם הגזלנים בלילה. הגזלנים, רבנו מרמז פה על העניין של היצר הרע. ברגע שאדם מתעקש, כל הבחינות של היצר הרע מתנפלים על האדם. זה צריך לדעת כלל גדול. כמעט כל הנפילות של האדם, מהדרך של התורה, של התשובה, של הדרך של הצדיק, זה בא מצד זה שאדם לא יכל לקבל מציאות של לילה. כל עוד היה יום, הוא התקדם, ברוך השם, הוא התקדם לקראת היעד, הכל היה טוב, הנאמן, שזה הצדיק, והחיגר מסתדרים ביחד, כוונה שאדם מרגיש שאני מקושר עם הצדיק, כל יום אני אומר, הרי אני מקשר את עצמי, הכל בסדר. אבל כשמגיע לילה, האדם מתנגד בתוכו, הוא מתנגד לדעת של הצדיק, שהצדיק אומר לו, בסדר, אז עכשיו תהיה, תעבוד את הקדוש ברוך הוא יותר בפשטות. אתה לא קשה לך עכשיו לעשות הרבה דברים, אז תגלה רצונות טובים, תתחזק במעט שאתה כן עושה, תתחזק בזה, תשמח בדבר הזה. קשה מאוד לקבל את זה. זה מה שרבנו אומר, שהחיגר התעקש, היה לחיגר, היה מאוד קשה לקבל שיש כזאת דרך. זה ויכוח פנימי, שאנחנו מתווכחים עם הצדיק, שאנחנו לא מוכנים לקבל. כשאדם לא יודע את זה, והוא מתעקש, אז רבנו אומר, מתנפלים עליהם הגזלנים. מה זה מתנפלים עליהם הגזלנים? היצר הרע מתנפל על האדם, אין לאדם הגנה, כי הוא לא היה בהכנה נכונה, הוא לא תיאר לעצמו מה הולך להיות פה. הוא אמר, לא, אנחנו ממשיכים, הדרך, הכל, שום דבר לא יקרה, כמו שעכשיו כבר, אנחנו כל היום נוסעים, כל הזמן הזה שהלך טוב, הכל היה בסדר, נמשיך בלילה. הוא לא יודע בעצם שעכשיו מתגבר, היצר הרע כל כך יכול להתגבר עליו, לקחת לו את הכל. לוקח לו את הנאמן בורח, זה נקרא שהצדיק, פתאום אור הצדיק מסתלק מהאדם. פתאום האדם מרגיש שהוא נשאר בלי כלום, לקחו לו את הכסף, את הכיסופים, את כל הרצונות לקחו לו. הוא נשאר לבד בלילה, הוא לא תיאר לעצמו שההתעקשות הזאת היא למה היא תביא. למה היא תביא. הלכה למעשה, מה שרבנו אומר לנו, שיש דעת גדולה מאוד ללמוד שיש יום ויש לילה. יש זמנים, הולך לך טוב, תעשה הכי הכי הרבה שאתה יכול. כמה שאתה יכול, כל המרבה הרי זה משובח. כל אחד לפי בחינתו. אבל תדע לך, יש זמנים של לילה. זמנים של לילה, יהיה לך קשה אפילו ללכת לבית כנסת בתשע בבוקר. עכשיו, שלושה חודשים אתה רצת לבעלות השחר, רצת לבית כנסת, מקווה, הנץ, הכל. פתאום בתשע בבוקר אתה אומר, אני לא יודע, הדרך לבית כנסת, אולי יש מחבלים בדרך, אולי יש עריות בדרך, הוא אדם פתאום מרגיש, הוא קשה לו לעשות כל דבר ודבר. דע לך, זה הדרך, ככה זה. זה היצר הרע, לא, אמרנו את זה כבר הרבה פעמים, שהיצר הרע זה אחד מהחסידי ברסלב הראשונים בעולם, והוא מקיים, אין שום יאוש בעולם כלל. הוא לא מתייאש. ראיתי אחד הצדיקים כותב, מה, אנחנו מתעייפים, כי אנחנו בני אדם, בתוך גוף מתעייפים, הוא מלאך, הוא לא מתעייף. אז זה שאתה רואה שכרגע הוא עזב אותך, זה לא בגלל שהוא התעייף או התייאש, פשוט הלך ללמוד עכשיו שיטות לחימה חדשות. הוא הלך למכון כושר, עושה תרגילים בג'יוג'יצו, עוד מעט הוא יבוא לכם תרגילים חדשים. מלחמה חדשה לגמרי הוא יבוא, היצירה. אז הבן אומר שנקודה מאוד מאוד חשובה זה, לדעת שברגע שמגיע זמן החושך, זמן הלילה, זמן הצמצום, לא לעזוב, תדע לך, אתה נשאר יהודי, אתה נשאר בעל תשובה, אתה נשאר מקורב לצדיק, רק אתה עובד עכשיו את הקדוש ברוך הוא, עם פחות כלים יש לך לעבוד את הקדוש ברוך הוא. אז תעבוד אותו, לפי מה שעכשיו נותנים לך. אולי 5 דקות התבודדות, אולי קצת תקצר בתפילה, תלמד פחות. כל אחד לפי מה שעובר עליו. אבל צריך לזכור, זה עכשיו מה שרוצים ממך משמיים. כשאדם יודע את זה, זה הבחינה שהוא יודע לעבוד את הקדוש ברוך הוא, בין ביום, בין בלילה. בלקוטי מוהר"ן, בתורה ו', רבנו קורא לזה בקי ברצו, בקי בשוב. שאדם יודע ברצו, זה בזמן העלייה, בשוב זה בזמן הירידה, אדם יודע לעבוד את הקדוש ברוך הוא, גם בעלייה, גם בירידה. כל עוד לא מתברר לנו הדעת הזאת, איך לעבוד את הקדוש ברוך הוא בעלייה או בירידה, ביום או בלילה, זה עצמו גורם לגזלנים להתנפל על האדם. הכוונה, ליצר הרע להתגבר על האדם. אז כהרבה הרבה נפילות, הרבה נפילות, היו ראינו, מנסם כל אחד פגש את זה,
אבל היו אנשים צדיקים, חזרו בתשובה, התקרבו לצדיק, כבר היו עובדי השם גדולים. אחרי כמה חודשים, אולי כמה שנים, פתאום נפלו מהכל. נפלו מהכל, ובמקום ללכת עכשיו להתבודד, הלכו לאיזה פאב. קרה זה הרבה פעמים. למה? מה הסיבה שזה קרה? כי הם לא יכלו לקבל את העבודה הזאת, שיש עבודה של לילה, יש עבודה של קטנות. הם לא יכלו לקבל את זה, התעקשו, ברגע שהתעקשו, היצר כל כך מתגבר כנגדם, אז הם לא יודעים שהוא הולך לקחת אותם לאיזה פאב, או לאיזה מסיבת טבע. זה קרה זה, לכן זה דעת גדולה מאוד. רבנו אומר, זה בירור מאוד גדול בדעת, שאדם מברר את הבחינה של היום והלילה. שזה הבחינה של בקי ברצו, בקי בשוב, אז האדם מונע את התגברות היצר הרע כנגדו. הוא יודע, ברגע שהוא יודע להפחית, הוא יודע למעט, למעשה אדם יותר ניצול מהיצר הרע, ברגע שהוא יודע את הכללים האלה. זה מה שרבנו אומר. ואז, שהתנפלו הגזלנים עליהם, הנאמן ברח. אמרנו שהבריחה של הנאמן זה מרמז, שהסתלק מהאדם אור הצדיק. לפעמים אדם מרגיש את האור של הצדיק כל כך חזק, את האור של השם, האור של אהבה, של אהבת השם, כל כך חזק בליבו, ופתאום כל האור הזה מסתלק. זה נקרא הבריחה של הנאמן. וגם לקחו לו את כל המעות, לקחו לו את כל הכסף, כסף זה לשון של כיסופים, לקחו לו את כל הרצונות. זה היצרה שכל כך התגבר. ואז הוא נשאר לבדו. החיגר נשאר לבדו, וכל עוד היה לו איתו לחם. הלחם כבר נהיה לחם יבש. אבל כל עוד היה לו לחם, אכל את הלחם. אז ככה הוא התקיים. הוא היה לבד. ביער, בעגלה, היה לבד, אבל הוא יכול להתקיים, כי הוא יכול לאכול את הלחם. אבל אחר כך, כשקלה לו הלחם, לא היה לו מה לאכול, יישב עצמו, מה לעשות? עכשיו, שאין לי לחם לאכול, מה אני אעשה עכשיו? אז אומר רבנו, והשליך עצמו מהעגלה לאכול הסבים. והיה לן יחידי בשדה, ונפחד, וניתן ממנו הכוח, עד שלא היה יכול אפילו לעמוד. כבר לא היה לו כוח לעמוד על הרגליים, רק לסחול על הארץ. וכך היה חי, ככה הוא חי תקופה, היה זוחל על הארץ, אוכל הסבים. כל מה שהיה מתקיים זה, רק לאכול הסבים. וכל זמן שהיו סביבו הסבים, היה שוכל במקום אחד, אוכל את הסבים. כשהוא גמר, היה זוחל למקום אחר שיש הסבים, וכך הוא חי תקופה. פעם אחד הגיע לאיזה עשב חדש לגמרי. תראו, נראה מה זה העשב החדש. אבל מה הרבנו מרמז פה, בעניין הזה, שהחיגר היה משליך עצמו על הקרקע, השליך עצמו על הקרקע, ואכל הסבים. בהתחלה היה לו קצת לחם, אחר כך גם זה קלה. אומר רבנו, אחרי שהאדם, מכיוון שהאדם לא ידע לברר את העניין של היום והלילה, וגרם להתגברות היצר הרע, זה כבר גורם למציאות חדשה. זה גורם למציאות חדשה, שהאדם חייב לרדת למציאות שהוא אוכל הסבים. מי אוכל הסבים? אנחנו יודעים מי אוכל הסבים. בהמה אוכלת הסבים. זה מאכל בהמה. הבנו רומז לנו פה שבגלל שהוא לא ידע עדיין את הבירור של היום והלילה, חייב עכשיו לעבור עליו מצב שהוא יורד מאוד מאוד, הוא לא יכול לעמוד על הרגליים, שזה בחינת של ירידה רוחנית, ואז הוא בבחינת אוכל הסבים. הכוונה, הבנו מתכוון, שיש זמן שיתגבר על האדם הנפש הבהמית. כל כך יתגבר עליו שהנשמה האלוקית של האדם, כי אנחנו מורכבים מנשמה אלוקית ונפש בהמית. כשמאיר בנו הנשמה האלוקית, אנחנו רוצים את הקדוש ברוך הוא, את התורה, רוצים את המצוות. כשמתגבר עלינו הנפש הבהמית, אז אנחנו רוצים את הדברים האחרים, מה שיש עכשיו הרבה בעולם. אז האדם נכנס, צולל, לכל מיני אתרים, כל מיני פאבים, כל מיני דמיונות של העולם הזה, שזה הנפש הבהמית. הבן אומר, החיגר היה חייב לרדת למציאות של בירור הנפש הבהמית. עכשיו שהתקופה הזאת שהוא אוכל הסבים, אז כל המציאות שלו עכשיו זה שהנפש הבהמית היא בתוקף אצלו. מה, הכוח עכשיו זה רק הנפש הבהמית. כל מה שהוא רוצה זה רק את הבחינות של הנפש הבהמית. כי זה נקרא שהנשמה האלוקית מסתתרת ממנו. אין כזה דבר שהנשמה האלוקית נאבדה ממנו. כי לעולם לא נאבד את הנשמה האלוקית מהאדם היהודי. זה העצמות, הפנימיות של האדם היהודי זה נשמה אלוקית. אז היא לא יכולה להיעלם ממנו, הוא לא יכול להפסיד אותה, אלא היא יכולה להסתתר, היא נגנזת. זה נקרא שהיא עולה לבחינה של עיבור,
היא נעלמת ממנו לגמרי. בזמנים האלה, אדם חי אר ורק את מציאות הנפש הבהמית. עכשיו יבואו לדבר איתו איזה דבר תורה, הוא לא ירגיש בכלל שום עניין בזה, הוא לא יבין בכלל מה רוצים ממנו. אבל אם עכשיו יגידו לו איזה משהו בפוליטיקה, או משהו במשחק כדורגל, הוא כולו התעורר לחיות. פתאום הוא ירגיש חיות, התעוררות, שמחה כזה, או בדבקות כזאת גדולה. הסיבה היא שהנשמה האלוקית נעלמת. שוב, היא לא נאבדת מהאדם, כי לעולם היא לא נאבדת, זה נקרא שהיא עולה לאיבור, היא נגנזת. זה גנוז עכשיו מהאדם, אדם לא מרגיש את הנשמה האלוקית שבתוכו, אבל את הנפש הבהמית הזה הוא מרגיש מאוד מאוד, ואז בזמן הזה הוא נקרא זוחל על הארץ ואוכל עשבים. הכוונה שהוא ירד למדרגה של חיות של הנפש הבהמית. זה כל מה שמעניין אותו. היום זה, רואים שיש הרבה הרבה ניסיונות עם זה. אדם אפשר בתוך מכשיר של כמה סנטימטר וכמה סנטימטר להעביר את כל החיים. 120 שנה אפשר להעביר בתוך זה. שכל זה רק התעניינות של העולם הזה. אין לזה את הנשמה האלוקית, היא לא מתגלה, היא לא באה לידי ביטוי. הבן אומר שהוא עבר תקופה ארוכה של זה, תקופה ארוכה, חיגר, עבר תקופה ארוכה של זה, והוא באמת, בתוך זה רבן הוא רומז לנו פה רמז מאוד עמוק בתוך הדבר הזה, שבמקומות אחרים הוא כותב את זה יותר בצורה מפורשת, שבאמת בדורות שלנו חייב לעבור את זה על האדם. כמעט כל אחד, חוץ מצדיקים שהם יחידים, אז כל אחד בדור שלנו חייב שיהיה לו תקופות שהוא יעבור את השחילה הזאת על הארץ, הוא יאכל עשבים, הכוונה היא שכל החיות שלו, כל הדעת, כל המחשבה, כל הרצונות, כל הלב, יהיה אך ורק בתוך העולם הזה. ולא רק זה, אלא כשאדם כבר, כשיהודי נופל לנפש הבהמית, זה לא כמו גוי. גוי הוא כל המציאות שלו הנפש הבהמית. אז זה פשטות, הוא לא צריך 7 בירות ביום, בלונדון, ככה הייתי שם, 7 בירות ביום, קצת תאוות, והעיקר שהקבוצת כדורגל תנצח, זה מעין עולם הבא אצל הגוי. הוא לא צריך יותר מזה. זה הקדושת היום שלהם, היום הקדוש שלהם, במרכאות היום הקדוש שלהם, זה הולך, הכל הולך לפי הכדורגל. לכן המשחקי כדורגל באנגליה זה ביום ראשון. אם הם יודעים, הם לקחו את זה מאיתנו, מהבחינה ששבת מקור הברכה. אז הם יודעים שכל השפע של כל השבוע בא משבת. אז הם מאמינים ביום ראשון, הם אומרים כל השפע שלנו בא מהקבוצת כדורגל. אם היא מנצחת, יש לו גדלות מוכין כל השבוע. אם היא מפסידה, לא כדאי להתקרב אליו כל השבוע. אם היא בטקו, זה כזה בין לבל. זה קצת עליות, קצת ירידות. אבל זה כל המהות. זה כמעט, הייתי בלונדון, הייתי שם, כמעט כל המהות שלהם זה הולך. תן לו את הבירה שלו, שיהיה הבית מחומם, קצת תאוות של העולם הזה, והעיקר זה הכדורגל. זה מעין עולם הבא. בפרט אם יש כמה ניצחונות, שבת אחרי שבת, או יום ראשון אחרי יום ראשון, זה גדלות המוחין גדולה מאוד יש להם. אז זה גוי, אבל יהודי שיורד, כמו שהגמרא אומרת, שיורדים מתחת לרגליים של הבהמה. הגמרא אומרת, כך זה כתוב בגמרא, הגמרא אומרת, יורדים מתחת לרגליים של הבהמה, זה לא סתם לשון, זה לשון שבא ללמד אותנו דבר מאוד עמוק. כשיהודי יורד, הוא יורד כל כך לעומק הנפש הבהמית, שמיד כל יהודי שיורד לשם, הופך להיות אדמור של 500,000 גויים. היהודים מלמדים את הגויים מה זה נפש בהמית, הם לא יודעים, כמו שאמרנו, 7 בירות זה מספיק להם, אבל כשיהודי יורד לשם, הוא נהיה המשוגע הכי גדול בעולם, אז הוא מלמד אותם מה זה תאוות, הוא מלמד אותם מה זה שיגונות של העולם הזה. מדוע? מה הסיבה? כיוון שהנשמה של האדם היהודי היא כל כך גבוהה, היא כל כך עוצמתית, השאלה לאן היא הולכת? אם היא הולכת לקדושה, אז אני נכנס לתוך התורה, אני נכנס לתוך עבודת השם, תפילה, התבודדות, מצוות, מעשים טובים, שבת, אבל ברגע שזה הולך לעולם הזה, זה הולך לשיגונות הכי גדולים בעולם הזה. יהודי כל הזמן ממציא ומייצר המצאות חדשות בתאוות. גויים לא יודעים את זה, הם לא יודעים מה זה המוח היהודי. לכן יהודי שמגיע אליהם יד הופך האדמור שלהם. הוא ממציא להם, הוא מחדש להם חידושים בדבר הזה. אז רבנו אומר שבדורות האחרונים חייב לעבור על כל אחד עומק הירידה של הנפש הבהמית. זה משהו זחל. יש בזה יותר מאחר נראה למה, אבל יש איזו סיבה מאוד עמוקה, שאדם חייב לעבור דרך המקומות האלה, ואז בתקופה הזאת, כל מה שהחיגר אוכל עושה, הוא רק יכול לאכול עשב. זוחל על הארץ, אוכל עשב, הכוונה שהאדם חי לגמרי, רק את מציאות העולם הזה. רק את הגשמיות של העולם הזה,
אין לו שום, בזמנים האלה, אין לו אפילו שום נדנוד, אפילו איזו התעוררות דקה שבדקות של רוחניות, אין לו בזמן הזה. אומר רבנו, ופעם אחת, בא לעשב אחד, שעדיין לא אכל, עשב כזה, והוטב בעיניו אותו העשב, מאחר שהיה אוכל זמן רב עשבים, היה מכיר בהם, ועדיין לא ראה עשב כזה. היום אחד, רבנו מספר שהחיגר הגיע לאיזה עשב, שהיה העשב הזה מאוד מאוד מיוחד, כזה עשב טעים, הוא לא אכל מעולם. ולא רק זה, הוא הרגיש שיש משהו מאוד מיוחד בעשב הזה. ואמר, אם כך, אני רוצה, יישב עצמו לעקור את העשב הזה עם שורשו. אני רוצה לדעת מה יש בשורש של העשב הזה, שהוא כל כך מיוחד. והיה תחת השורש דומית, אבן טובה. והדומית היה מרובה, וכל צד היה לו סגולה אחרת. בדומית, כמו שאמרנו, כמו שהבן אומר, זה אבן טובה, זה סוג של יעלום, והיה לו ארבע פינות, ארבע צלעות. ובצד אחד היה כתוב, שמי שיוחז את אותו הצד, יישא אותו למקום שיום ולילה נתקפצים ביחד. שהשמש והירח נתקפצים שם ביחד, וכשעקר העשב עם השורש היה שם הדומית, נזדמן שאחז באותו הצד, המסוגל לקחת אותו ליום, למקום שיום ולילה מתקפצים ביחד. ונשא אותו, הוא בא למקום שיום ולילה נתוועדים יחד, והנה נסתכל והנה הוא שם, במקום שהשמש והירח באים ביחד, ושמע שיחה של השמש מדברת עם הירח. רבנו אומר שאחרי כל התקופה הזאת, פתאום הוא הגיע לאיזה עשב מאוד מיוחד, עקר את העשב כדי לחקור את מהותו של העשב, ואז גילה שמתחת לעשב, ליד השורשים שלו, יש דומית, שהיא נתנה את כל המיוחדות לעשב הזה. והדומית הזאת זה אבן פלאית. אנחנו נראה בהמשך שבאבן הזאת כל תיקון העולם תלוי באבן הזאת. ובאבן הזאת יש ארבע צלעות. ובכל צלע, מי שתופס את אחד הצלעות, מגיע לאותו מקום שכתוב על הצלע. הצלע שהוא תפס, זה המקום שיום ולילה מתוועדים ביחד, שרבנו בהמשך מספר, המקום הזה, השמש והירח מדברים. יש שיחה בין השמש והירח, וכך שהוא תפס את זה, מיד הוא הגיע למקום הזה. רבנו אומר פה דבר, למעשה זה סוד מאוד מאוד גדול, הדבר הזה, ורבנו אומר את הסוד הזה בכמה מקומות, בסיפורי מעשיות ובליקוטי מוהר"ן, ורבנו מגלה לנו פה סדר הנהגה שלם של הדורות האחרונים. מצד אחד, אנחנו רואים שהדורות של הדור שלנו ירד מאוד, שזה יקרא 50 שערי תומה. ואמרנו, השער ה-50 של התומה יש לו מיליון קילומטר ללכת בו. לכן זה אפשר לטייל בשער הזה הרבה הרבה מאוד במקום הזה. ויורדים ואוכלים עשבים וחיים לגמרי את מציאות העולם הזה בצורה מאוד מאוד חריפה. אבל בד בבד, בכמה מקומות רבנו מרמז לנו את הנקודה הזאת. יום אחד, אותו יהודי שנפל לגמרי לנפש הבהמית, לכל ה-50 שערי תומה, יום אחד הוא ימצא עשב כזה, מציאות כזאת, שבמציאות הזאת בעצם הוא ימצא דומית, אבן טובה, איזה יעלום, יעלום, זה יעלום רוחני, שביעלום הזה ברגע אחד מתחליט, תחליט הירידה שבה הוא נמצא, הוא יגיע למקום רוחני מאוד מאוד גבוה. זה מה שרבנו אומר, מתחליט הירידה לתחליט העלייה. הרבנו אומר את זה, נזכיר עוד מקומות שרבנו מציין את הנקודה הזאת, בסיפורי מעשיות, במעשה מהשני למלכות, אז רבנו מספר שהשני למלכות נפל לשנה של 70 שנה, ו-70 שנה, אז רבנו אומר בלקוטי מוהר"ן, שנה של 70 שנה, הכוונה שהוא נפל מכל ה-70 פנים של התורה, זו אותה הבחינה, שעכשיו הוא חי את הנפש הבהמית לגמרי, זה עוד מקום שרבנו מדבר על זה, עוד מקום בלקוטי מוהר"ן, תורה י' ב' חלק שני, רבנו אומר, ויש מקום שנקרא מקומות המתונפים והבתי עבודה זרה, ונשמות ישראל נופלים לשם. עוד מקום שרבנו מספר על הירידה הגדולה. מקום נוסף זה בתורה סמך. תורה סמך, שרבנו אומר שיש אדם נופל מכל ה-70 פנים של התורה, יתרחק לגמרי. הכל זה אותו עניין. אומר רבנו, רבנו אומר לנו גם פה, במציאת הדומית, גם במעשה מעבדת בת מלך, ובעוד מקומות, רבנו אומר, הקדוש ברוך הוא ייתן לאדם לחיות את המקום הזה, הוא יחיה את המקום הזה זמן. יכול להיות 10 שנים, יכול להיות 20 שנה, יכול להיות 30, 40 וגם 50 שנה. אדם יחיה לגמרי את המציאות של הנפש הבאמת. לא יהיה לו שום נטייה, שום צד לכיוון הרוחניות. אבל יש, למעשה רבנו אומר לנו, יש לנו פה הבטחה מאוד מאוד גדולה.
הנשמות, בסופו של דבר, הנשמות ימצאו אבן טובה. ימצאו איזה דומית. במעשה הראשון, פתאום הם ימצאו את המטפחת לידם, שתעורר אותם מהשינה. מה הכוונה? הכוונה שיש סדר הנהגה, שהדורות שלנו היו חייבים לרדת אל המציאות הזאת. אנחנו רואים שלמעשה, היום, ברוך השם, הדברים משתנים, אבל לפני 20, 30, 40 שנה, רוב עם ישראל היה בבחינת תינוקות שנשבו, לא ידעו כלום. הבחורים באזור תל אביב, סטטיסטיקה שהייתה לפני 30 שנה, שאלו אותם מה זה שולחן ארוך, הם אמרו זה, 70% אמרו זה מסעדה יוקרתית בתל אביב. כן, אז יש מציאות, יש מציאות של ירידה, והירידה הזאת למעשה זה ההנהגה של השם שהובילה אותנו לירידה הזאת, הובילה אותנו לירידה מאוד מאוד גדולה לבחינה הזאת, ולכן כמעט כל הפוסקים, פוסקים על הדורות שלנו, על הדור שלנו, תינוקות שנשבו. תינוק שנשבו זאת אומרת שהאדם אנוס בירידה הזאת. זה המשמעות של הדבר. ירדנו לשם. אבל הקדוש ברוך הוא בד בבד, זה מה שרבנו מגלה, מבטיח לאדם, לא רק שאני לא אשאיר אותך שם, אלא כשאני אעלה אותך משם, אני מעלה אותך עם אוצר יקר מאוד, שנקרא סוד הדומית, או המטפחת בסיפור הראשון. אתה תעלה למקום כזה, שלא היית יכול לעלות אם לא היית יורד את כל הירידה הזאת. ובאמת, זה צריך קצת להבין, מה עומק הדברים שהדור שלנו צריך לעבור כזאת ירידה, ומבטיחים לדור שלנו שנמצא את הדומית. למעשה, ברוך השם, היום אנחנו רואים שמוצאים את הדומית. כי כל אדם שמתעורר בתשובה, וברגע אחד רואים איך האדם משנה את החיים שלו, שזה דבר, זה נס, כל אחד זה נס פלאי בפני עצמו. ואדם נמצא בשיגעון הכי גדול בעולם, פתאום מוצא שם את הדומית, במקום הזה, יכול להיות באיזה מסיבה, יכול להיות באיזה מסע של חללית שהוא היה, יש היום כדורים שאפשר לעשות מסעות בחלל הפנוי, בכל מיני גלקסיות, אדם היה באמצע מסע, פתאום הוא מוצא בתוך המסע, הוא מוצא את הדומית, והפלא הגדול, במעשים שבכל יום, ברגע אחד, האדם, מתוך המסיבה הוא רץ, שואלים אותו לאן אתה רץ, הוא אומר אני רץ לקדוש ברוך הוא, אמרו לו אתה השתגעת? אולי הכדור שלקחת לא היה כדור טוב, אולי הוא היה מורבב בחומרים לא טובים, הוא אומר לא, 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 אתם לא מבינים, אני מצאתי את הדומית, אף אחד לא יכול להתווכח איתו, למדוע? הוא קיבל, הדומית זה הערה בנשמה, הוא קיבל הערה כל כך גדולה, כל כך גבוהה, שהוא פשוט רץ אל המקום של ה... הוא רץ אל לחפש את הקדוש ברוך הוא. מה עומק הדבר? באמת, יש בזה סוד מאוד גדול. למה זה היה צריך לקרות כל המהלך הזה? מכיוון שיש, מששת ימי בראשית, יש שני סדרים בהנהגת העולם. יש שני סדרים של תיקונים בהנהגת העולם. סדרים כלליים. עד הדור האחרון היה סדר אחד. הסדר הזה, זה נקרא... המקובלים קוראים לזה הבירור והתיקון של משיח בן יוסף. יש מלחמה גדולה בין היצר הטוב ובין היצר הרע. לפני הגאולה העולם צריך לעבור להנהגה חדשה שנקראת ההכנה לגילוי משיח בן דוד. ואז כדי לקבל את הבחינה של משיח בן דוד היה חייב להיות מציאות של הסתלקות המוחין לגמרי. כי יש כלל גדול מאוד. הנה יש פה כוס עם מלאה מים. הכוס מלאה מים. עכשיו מישהו יביא לפה איזה משקה הכי טוב בעולם, והוא רוצה למזוג את זה לכוס, מה חייבים לעשות? חייבים לשפוך את המים. אנחנו חייבים לרוקן את הכוס, כדי לשפוך, שנוכל למזוג לפה את המשקה החדש. כדי שיתגלה סדר חדש של הנהגת העולם, היה חייב לרוקן את הכוס. לרוקן את הכוס זאת אומרת, שנשמות ישראל נעלם מהם לגמרי כל הבחינה של הקדושה, של התורה, של ה... זה, ואז ירדו לאכול הסבים, ירדו לשנה של ה-70 שנה, דור שלם ירד, כמעט כל הדור ירד לבחינת שנקרא תינוקות שנשבו. זאת אומרת, הדעת הסתלקה לגמרי. אין דעת. הדעת הסתלקה לגמרי, זה לא מצב טוב, זה לא מצב נעים. אבל למעלה למעלה, ואתה מרום לעולם השם, למעלה למעלה, השם עשה עם זה תיקון עצום מאוד. הדעת הסתלקה, הכלי ריק. עכשיו אפשר ליצוק דעת חדשה לגמרי. הדעת החדשה זה נקרא הדעת של משיח בן דוד. זה מתחיל להתגלות
בחינה של סדר והנהגה חדש בעולם, שנקרא ההנהגה של משיח בן דוד. מה הכוונה? קצת להבין, להסביר את זה הלכה למעשה. עד שאדם יורד ומסתלקים ממנו כל השבעים פנים של התורה, האדם יודע. ככה גם אנחנו, הנשמות שלנו חונכו וקיבלנו את זה דורות על גבי דורות. יש טוב, יש רע, צריך ללחם בין הטוב ובין הרע. פה במקום הזה העולם לא יכול לבוא לתיקון. אלא חייב להיות, זה נקרא הסדר של משיח בן יוסף. כדי להכין את עצמנו לגאולה חייב להיות מציאות חדשה לגמרי, מציאות חדשה לגמרי, שפה אנחנו מתחילים לגלות דרך חדשה בהסתכלות על הדברים ובהבנת הדברים. וזה נקרא הגילוי של משיח בן דוד, שמתגלה לאט לאט, לא בפעם אחת, זה מתגלה לאט לאט. מה זה הסדר הזה? שאדם מבין, אין עוד מלבדו, ואם הקדוש ברוך הוא לא יעזור לי, אני לא יכול לעשות שום דבר, והיסוד הוא קודם כל, אני חייב להרים את העיניים שלי לקדוש ברוך הוא, ולפני כל תנועה שאני עושה, כלומר להגיע להכרה הפנימית, שאנחנו תלויים בקדוש ברוך הוא, בחסדים שלו, בכוח שלו, כל כך תלויים בזה, שאין מה לדבר בכלל על מלחמה בין הטוב ובין הרע. אנחנו לא מתחילים לדבר, יש יצר טוב ויצר רע, וצריך להילחם בין היצר הטוב והיצר רע. זה בבחינת משיח בן יוסף. בבחינת משיח בן דוד, אין מה לדבר על מלחמה בין הטוב ובין הרע. למה? כי אין לי שום כוח שבעולם, אני לא יכול לעשות שום דבר. אני קודם כל חייב להרים את העיניים שלי למעלה, ולבקש מהקדוש ברוך הוא שירחם עליי, שייתן לי נשימה, שייתן לי חיות. זה רק מבחינה כל הנשמה תהלליה, הללויה. שעל כל נשימה ונשימה, דוד המלך מרגיש שהקדוש ברוך הוא מנשים אותו, מחיה אותו. אז כל זה, זה דרך חדשה לגמרי. זה גילוי דעת חדש לגמרי. והצדיקים, בפרט רבנו, מגלים לנו את הנקודה הזאת. ואז שאדם מתעורר מהשינה ומגלה את הדומית, הוא מתחיל לגלות בעצם, דבר ראשון, כמה הוא תלוי בחסדים של הקדוש ברוך הוא. והוא יכול, וברגע שהקדוש ברוך הוא נותן לו כוח, הוא יכול לעשות הכל. והקדוש ברוך הוא לא נותן לו כוח, הוא לא יכול לעשות כלום. לכל יותר הוא רק יכול לשכב במיטה ולחכות שיושיעו אותו. כי הוא באפיסת כוחות גמורה. הוא לא כלום. הוא לא מציאות. זה מה שכתוב. זה דוד המלך שהוא בחינת המשיח בן דוד. הוא אומר את זה. כגמול עלי אמו, כגמול עלי נפשי. כתוב במפרשים. מה זה כגמול עלי אמו, כגמול עלי נפשי? הרי אני מוטל לפניך כגולם. אתה מנשים אותי, יש לי נשימה. אתה מכניס לי כוח בידיים, יש לי כוח. אתה נותן לי שכל, יש לי שכל. אתה לא נותן לי, אין לי כלום. אז זה בירור חדש לגמרי. זה בירור חדש שבבחינת משיח בן יוסף שהייתה ההנהגה, אז היה הטוב, היה רע, ואמרו לאדם, אתה חייב להילחם ברע. בבחינת משיח בן דוד, אתה חייב להרים את העיניים למעלה ולקש את הרחמים ואת החסדים של הקדוש ברוך הוא. אומר, רבנו הוא מגלה לנו נקודה מאוד עמוקה. כל ההערה וכל הבחינה של משיח בן דוד לא הייתה יכולה להתגלות בעולם אם לא היינו עוברים את הבחינה של לרוקן את הכוס, שזה השינה של ה-70 שנה, שדור שלם ירד לבחינת תינוקות שנשבו, אין שכל, אין דת, ברוחניות רק העולם הזה, רק הנפש הבהמית, ואז שהסתלקה לגמרי הדת, הקדוש ברוך הוא יכול להתחיל להכניס דת חדשה. וזה ההתעוררות מהשינה, של על ידי שהוא מוצא את הדומית, ברגע שאדם מתקשר עם הדת החדשה, זה ברגע אחד מתכלית הירידה לתכלית העלייה. כי האדם מיד עולה למקום חדש לגמרי. פתאום הוא יכול לעבוד את הקדוש ברוך הוא, פתאום הוא מגלה, הוא מגיע להשגות, להבנות. היום לא מבינים את זה. היום בן אדם, 30 שנה, היה בכל מיני מקומות שיגוניים בעולם, ברור השם, יום אחד מצא את הדומית, חצי שנה אחרי שהוא חזר בתשובה, הוא בא אומר לך, כאלה חידושים, כאלה השגות. אתה אומר, מאיפה יש לו את ההשגות האלה? זה ברגע אחד, הכל מתחלף. היה פה יהודי, לפני כמה שנה במסיבת טבע, ברוך השם ברח מהמסיבה, קיבל שם איזו הערה גדולה, לפני חצי שנה היה אצל רבנו, אז הוא חזר, אז ככה אמר לי, במילים האלה הוא אמר לי, אתה יודע מה זה הצדיק? אתם יודעים מה זה צדיק? עכשיו אני אתחיל להגיד לך, אתה יודע איזה השגות קיבלתי אצל רבנו? אמרתי לו, הרי אני יושב לפניך, כתלמיד לפני רבו, תגלה לי את כל ההשגות שקיבלת אצל רבנו. אמרתי, בטח לקחו אותו, לישר לשער החמישים של הקדושה, יש לו השגות אלוקות. ברגע אחד הכל משתנה. אז פה, זה מה שרבנו אומר, זה יסוד, זה סוד בסדר ההנהגה. הדור היה חייב לרדת לבחינת אוכלי הסבים. חייב לרד לבחינה של אוכלי הסבים, מסתלק לגמרי, הכלי נהיה ריק, אבל עכשיו אפשר להאיר אור חדש לגמרי. וזה האור ששם מתגלה בעולם. לפעמים, צריך לדעת שהדבר הזה נעשה, אבל נעשה בהרבה מאוד בחינות.
אכן, יש, ברוך השם, יש תלמידי חכמים, צדיקים, הם נולדו בקדושה, וכל החיים שלהם למדו תורה, והרבה פעמים הם לא יכולים להבין בעל תשובה, מה הוא מדבר איתם, ובאמת הם באמת לא יכולים להבין אותו, הם לא יודעים למה, הוא עבר את הבחינה הזאת, אז הוא קיבל דומית, הוא בא מדבר איתם כאלה דיבורים, אמרו לו, תגיד לו, מאיפה הדיבורים האלה שלך? מה, אתה, איפה היית? היית בעולם האצילות? אתה בעל תשובה, אבל היית הרי בכל מיני שיגונות של העולם. הם לא מבינים את זה. אז זה הבחינה, זה הבחינה מכיוון שהוא עבר את זה, ככל שאדם עבר את זה יותר, הוא יכול לקבל יותר את אורו של משיח בן דוד. שאורו של משיח בן דוד זה לא רק מה שאמרנו, זה דרך שלמה. זה דרך שלמה של הסתכלות על דברים, קבלת דברים. היסוד הראשון זה כגמול על אימו, כגמול על הנפשי. משיח בן דוד זה האדם הכי מבוטל לקדוש ברוך הוא. הוא כל שנייה אומר, הנשמה שלו אומרת לקדוש ברוך הוא, אם אתה לא תנשים אותי, אז אני לא יכול לנשום. אם לא תיתן לי כוח, אני לא יכול לעשות שום דבר. מי אני מה? אני בצורה, בפתח של רומי, אני לא יכול לעשות שום דבר. אז זה ההשגה וההכרה וההתבוננות העמוקה, עד כמה אנחנו תלויים בקדוש ברוך הוא. כי כל הבירור של העולם הזה, שהנשמה באה לגוף, אז הגוף הוא אב, כוונה יש לו הסתרה, יש לו אביות. אחד הדברים של ההסתרה של הגוף זה, שנדמה לאדם, אני מסתדר. תסמכו עליי, אני מסתדר. זה, כל אחד מרגיש את זה. אבל באנו לברר את הנקודה הזאת, ברוך השם שאתה מסתדר, זה טוב מאוד. אבל בד בבד שאתה מסתדר, תדע לך, שכל מה שאתה מסתדר זה הקדוש ברוך הוא מסדר אותך. כי אם הוא לא היה נותן לך את החוכמה, את הדעת, את העצה, את הכוח, אתה היית ברגע אחד, בשנייה אחת אתה הופך להיות הגולם הכי גדול בעולם. זה רואים, שאדם הולך, אומר, כוחי ועוצם ידי, הוא לא יודע את זה, ברגע אחד הקדוש ברוך הוא מראה לו, תראה, בוא אני אשכיב אותך במיטה כמה ימים בחרדות, תתחיל לקחת קלונקס, על כל מיני כדורי הרגעה, רטלין למיניהם, פתאום תראה שאתה הכי חלש בעולם. כל זה מכיוון שזה הבירור הראשון של בחינת אורו של משיח בן דוד, זה לברר את הנקודה הזאת, כמה שאנחנו תלויים בקדוש ברוך הוא. זה בחינה אחת. בחינה שנייה זה שהקדוש ברוך הוא מלמד אותנו, משמיים מלמדים אותנו את הסדר הזה, איך להסתכל על העולם. זה הבחינה השנייה של משיח בן דוד, להסתכל על העולם. מה הכוונה? להסתכל בעין טובה על העולם. להסתכל בעין טובה זה אומר, קודם כל תסתכל על עצמך בעין טובה. תדע לך, אתה נשמה אלוקית, הקדוש ברוך הוא אוהב אותך, יש בך הרבה טוב, גם יש לך יצרה, אבל תדע לך שיש לך הרבה טוב. רבנו מדגיש את זה, והוא אומר, לא, אי אפשר לעבור את הבירורים אם אדם לא מקבל את הנקודה של העין טובה. קודם כל תסתכל על עצמך בעין טובה. לאחר מכן תסתכל על אחרים בעין טובה. תדע לך, אתה רואה יהודי, עושה שטויות, עושה טעויות, בסדר, זה הבירור שלו. הקדוש ברוך הוא, אתה לא כזה יצרה. זה לא בגלל שהוא לא טוב. זה שעכשיו, זה אפילו אם הוא עושה כל מיני מזיק. מסכן, צריך להתפלל עליו, יש לו יצרה גדול. אז הוא עושה את מה שהוא עושה. זה להסתכל בעין טובה על אחרים. והנקודה השלישית של העין טובה, שזה להעלות את הכל, להתחיל להסתכל בעין טובה על הקדוש ברוך הוא. זה יותר לדעת, הבא לעולם, דן כל האדם לכף זכות, המילה כל באה לרבות שגם את הקדוש ברוך הוא צריך לדון לכף זכות. לכאורה מה, אנחנו לא דנים את הקדוש ברוך הוא לכף זכות? התשובה היא לא, לא תמיד. לפעמים כן, לפעמים לא. מדוע? מכיוון שאם הולך לנו משהו לא כל כך בסדר, ואנחנו לא מסתדר לנו, ויש לנו הקפדה בלב, צריך לדעת. גם אם אני מקפיד על מישהו, מצאתי אובייקט להקפיד עליו. לפעמים, אם אדם נשוי, ברוך השם, יש לו תמיד על מי להקפיד, על אשתו. גם אישה, על האישה תמיד יש על מי להקפיד, על הבעלה, זה נקרא שלום בית. שלום בית שאני לא הולך להקפיד על מישהו אחר, תמיד רק על אשתי. משאירים את הכל בבית. אז אם אדם לא נשוי, אז הוא ימצא, הורים שלו, חברים שלו, מנהל הבעל הבית, לא משנה, נמצא כבר על מי. חסר, יש 7 מיליארד אנשים בכדור הארץ, לא נמצא על מי להקפיד. להקפיד. עכשיו נתניהו מקפיד על אובמה, הוא חושב שהוא עשה לו משהו. כל הזמן מוצאים על מי להקפיד. זה לא בעיה. אז אומר הרב דסר בספר מכתם אליהו, ותדע לך שבאמת לאמיתה, אתה יודע למי אתה מקפיד? בפנימיות שלך אתה מקפיד על הקדוש ברוך הוא. כי היה סדר הנהגה, לא יכולת לקבל את זה בשמחה, לא יכולת לקבל את זה לטובה. לא יכולת לקבל את ההנהגה הזאת לטובה. לא נעים, לאדם לא נעים להקפיד על הקדוש ברוך הוא, זה לא דרך ארץ. הוא אומר, מה, אני אתחיל להריב איתו, אני אתווכח איתו? גם הוא, לא יודע, אני לא יודע אם אני יכול להתייחס אליו, הוא יותר מדי רוחני מופשט ממני. אני חייב למצוא מישהו פה, להוציא עליו את כל הכעסים שלי, את כל ההקפדות שלי. אבל בשורש זה,
שאדם לא מקבל את ההנהגה של הקדוש ברוך הוא בעין טובה. הוא לא מבין שהצמצום, הוא לא נכנס פנימה, מתבונן, שגם הצמצום הזה, גם הקושי הזה, גם ההסתרה הזאת, זה החסד, זה חסדים של הקדוש ברוך הוא. רק הם מתלבשים בתוך דין, בתוך איזושהי הסתרה. זה הנקודה מאוד מאוד עמוקה, מאוד מאוד עמוקה בתיקון האדם. שאדם יגיע לנקודה הזאת, שיראה איך הכל הכל לטובה, ולהפוך כל, להפוך כל מרירות שבלב, להפוך את זה טוב להודות לשם, ולזמר לשמך העליון. זה נקרא, זה היה כתוב, רבנו הארי כותב, שמתתיהו תיקן בחנוכה את ספירת ההוד. יש כזה דבר, אור רוחני, ספירה עליונה בעולם האצילות, שנקרא הוד. ובחנוכה תיקנו, מתתיהו תיקן את ההוד, וכל שנה ושנה אנחנו מתקנים את בחינת ההוד בחנוכה. ככה זה ככה אומר רבנו הארי הקדוש בשאר הכוונות. לכאורה אנחנו לא מבינים, מה זאת אומרת לתקן את ההוד? אין לנו הבנה בזה. יש, קראנו את זה, זה יפה. אבל מה ההבנה הלכה למעשה? כתוב בספרים הקדושים, דבר נפלא על הדבר הזה. שמה זה נקרא לתקן את ההוד? ההוד, מידת ההוד בקדושה זה טוב להודות לשם. הוד זה להודות לקדוש ברוך הוא. להודות לקדוש ברוך הוא, לראות את החסדים. לראות כמה שהקדוש ברוך הוא מטיב איתנו. הפגם של ההוד, שזה עיקר הפגם. כמו שכתוב, נהפך עליי עודי. הנהפך עליי, עודי נהפך עליי למשחית. ההוד התהפך. ולכן כתוב, והיא דווה כל היום, זה כנסת ישראל, זה נשמות ישראל, דווה זה היפוך אותיות של ההוד. זה פגם ההוד. מה זה פגם ההוד? פגם ההוד זה שאדם הולך כל הזמן במרירות, לא טוב לי, מר לי, זה לא בסדר, זה לא בסדר. הוא כל היום מרגיש שדברים סביבו לא בסדר. זה אומר רבנו הארי הקדוש, עיקר אחיזת היצר הרע, עיקר הבירור זה במידת ההוד. מה הכוונה הלכה למעשה במידת ההוד? עיקר הבירור זה בנקודה הזאת שאדם מרגיש לא טוב, אתה לא רואה שהכל לא מסתדר? עוד 2000 דולר כל חודש אני מסודר לגמרי, לא רוצה להיות מיליונר, רק בלי חובות, להסתדר מה הבעיה? אי אפשר, כמה בעלים אמרו לי, כמעט כל בעל אומר, אי אפשר לעשות את האישה טיפה שונה, צריך לשנות את הטבע שלה, האישה אומרת את זה על בעלה, הילדים, מה, אי אפשר שהילדים רגועים יותר, רק הוא בא הביתה, חצי בית הוא מחריב לי, הוא בא מהחדר, מחריב לי חצי בית, אי אפשר שיהיה יותר רגוע. אז תמיד האדם יש לו נקודות שהוא מר איתם, יש לו מרירות, זה לא בסדר. זה נקרא פגם ההוד. תיקון ההוד שמתתיהו והחשמונאים התחילו לתקן, הם עשו תיקון גדול מאוד במידת ההוד, זה לתקן את הדעת שלנו לראות שבמקום להרגיש מרירות, להפוך את זה טוב להודות לשם ולזמר לשמך העליון. לראות, מה, יש פה משהו שלא מסתדר? זה שזה לא מסתדר זה הכי טוב בעולם. אז אני מודה לקדוש ברוך הוא, וכשאדם מודה על מה שלא מסתדר, כשאדם יודע את זה, אז הוא יראה בעיניים שלו איך הכל מסתדר לטובה. איך, גם זה שזה לא היה לטובה, איך זה מצמיח טובה גדולה מאוד. אז זה נקרא בירור מידת ההוד. זה מתתיהו תיקן את זה. לכן כתוב שגלות יוון נקרא חושך. מה זה חושך? חושך זה שאדם לא רואה את החסדים של הקדוש ברוך הוא. כי החסדים של הקדוש ברוך הוא זה האור. ולראות את האור של הקדוש ברוך הוא זה לראות שהקדוש ברוך הוא טוב. חושך זה לא רואים את שהקדוש ברוך הוא טוב, חושבים שהקדוש ברוך הוא לא בסדר, מתחילים לבוא אליו בטענות, כמו שאמרנו, רק לא נעים ישירות, אז באים, מוצאים מישהו, אבל כל כעס, כל הקפדה, זה הבחינה הזאת. לכן, אומר אחד המקובלים כותב, דברי שלום, אז הוא כותב שכל שנה ושנה, תקנו לנו 8 ימי חנוכה אלה להודות ולהלל, אז מה זה להודות ולהלל? זה שהימים האלה מאוד מאוד מסוגלים להפוך מרירות להודיה. להודות לקדוש ברוך הוא, להפוך את כל הכעסים, את כל ההקפדות, לדעת שהקדוש ברוך הוא טוב, אז זה צריך לכוון בהדלקת הנרות. כשמכוונים בהדלקת הנרות, זה לכוון, זה האור הגנוז, והאור הגנוז זה, מה זה נקרא האור הגנוז? שיודעים שהשם רק טוב. זה נקרא האור הגנוז, שמתגלה לנו. אז זה צריך לכוון בהדלקת הנרות, מסתכלים על הנרות, לכוון שנקבל שכל נכון, שנקבל שכל נכון של לראות שהקדוש ברוך הוא רק טוב איתנו. זה התיקון השני של בחינת משיח בן דוד. אמרנו, התיקון הראשון זה הידיעה, הסגר, ההכנעה הפנימית, שאין לי שום כוח אם הקדוש ברוך הוא לא מנשים אותי. הנקודה השנייה זה טוב להודות לשם, זה לראות את הטובות, לראות בכל דבר ודבר, איך הקדוש ברוך הוא עושה איתנו חסדים, עושה איתנו טובות,
אומר רבי נתן, וזה משיח בן דוד יגלה בשלמות. את שתי הנקודות האלה הוא יגלה בשלמות בעולם. ותמלא הארץ דעה כמים נהיה מכסים, הוא יגלה איך שכל נשמה יהודית חיה, נושמת, כל מה שיש לה זה מהקדוש ברוך הוא, ואז מיד כל יהודי יתחיל להגיד, אילו פינו מלא שירה קיים, שוננו רינה כהמון גלב, אין אנחנו מספיקים להודות לך. שיתגלה הדעת האמיתית, אנחנו נגיד לקדוש ברוך הוא, אנחנו לא מספיקים להודות לך. כל כך כאלה טובות גדולות אתה נותן לנו, נתת לנו ואתה נותן לנו ועתיד לתת לנו, אנחנו לא יכולים להספיק להגיד לך תודה על כל זה. אז שתי הנקודות האלה, זה נקרא האור, הבירור של משיח בן דוד. זה מה שרבנו מגלה לנו את הסוד, הסוד הנפלא הזה, שכל הירידה הייתה שנוכל להתעורר מהשינה הזאת, מהירידה העמוקה הזאת, כדי לקבל את אורו של משיח בן דוד. לכן כל יהודי שעבר עליו מה שעבר עליו, ירד לאן שירד, צריך לדעת. התעורר אותה בתשובה, התחלת לחשוב על הקדוש ברוך הוא. נסעת לרבנו, התחלת קצת להתעורר, תדע לך, יש לך בעיה דומית, יש לך אבן יקרה. בהמשך עוד נראה עוד כמה בחינות שיש בדומית. עכשיו תדע לך שיש לך אוצרות עצומים. עכשיו תלמד איך להשתמש באוצרות האלה. איך לנצל את זה, זה בהמשך רבנו אומר לנו את זה. יהיה רצון שזה יזכה לזה.